כל אחד מהם חרש, זרע או פתח תלם בארץ ישראל. זה הטרקטור שהיה של הטמפלרים, של שנלר שהיה פה בארץ. זה הטרקטור הראשון של מושב בלפור. יש פה את הסמל המקורי ממתכת שכתוב עליו בעברית זעתות, המשביר המרכזי בעם. כולם מכירים את הסוסיתא, וזה הבן דוד מהמושב, הזעתות, הטרקטור הציוני הראשון. למי שהיה אומץ לחרוש איתו, הסתכן לחזור ברגל הביתה, כי בכל אופן זה די צעצוע. לא רק טרקטורים, כל כלי חקלאי שתרם למדינה שבדרך. זאת תחנת הקמח הראשונה שהייתה בארץ מ-1925, היא הייתה בכפר תבור. מזריעת תפוחי אדמה. מצאנו את זה במושבה הגרמנית ביפו. האוטו שלנו גדול וירוק. המשאית הזאת היא משאית היסטורית ששירתה את גוש תל מונד והעבירה את כל הסחורות החקלאיות לתנובה. אבל היום האוטו לא מגיע לשום מקום. אין תקציב לשפץ. ובכלל המוזיאון כולו נמצא בתוך לול תרנגולות ישן ונטוש. אנחנו רוצים להפוך את זה למוזיאון לאומי, שישאר משהו פה לימים הבאים. זה הבסיס של מדינת ישראל. עכשיו הם קיבלו 30 דונם להקים לטרקטורים בית, וביום ראשון הקרוב יקיימו ערב התרמה, כי כך קשה להמשיך. אני לא יודע אם מותר לי לומר את זה, אבל לפעמים כשאנחנו בדרך מהבית לפה עוברים דרך החנות חלקים, אנחנו בעצם גונבים מהאישה, מהמשכורת כמה שקלים. למה צריך להניע פה טרקטור או משהו? צריך לתת כבוד לטרקטורים.